אז מה כל חברים, כאן מה קבינט הגיימרים, בסרטון חברים, בסרטון של היום, זה סרטון ברול סטארס ראשון בערוץ שלי, כן חברים, שני הלכים לבחון בסרטון, בבקשה, תירשמו לערוץ, אם עושם בלייק, בבקשה, זה עוזר לי ממש, אני מאוד מעריך את זה, ירדו לי שני סאבים, בבקשה, בואו נגיע ל-230 סאבים וחג פסח שמח לכם. טוב, אני אראה לכם לפני שמצלמים בזריז את המשתמש שלי, זה משתמש, לא משהו מעניין, יאללה, בוא נעשה סולו קאט דאון עם סרג', ממש אוהב את סרג', ואני משחק איתו ממש טוב, יאללה. בוא נראה עם איזה ברולים יצאו. אוקיי, למי שצריך להיזהר זה ספייק. אוקיי, כאן אני פה ממש מעדים. אוקיי, את זה אני מנצח, ברור, יאללה, בוא נצח. קדימה, יש המוטי ואני מגזותי. קדימה, לקחתי, סמבה. אוקיי, יש פה פוקו, איך הוא לעבוד? מת? הבול, הבול הזה הוא וואן. אני יכול להרוג פה. יש! עלה? אני וואן זה וואן. נגד מורטיס. ג'י ג'י בצ'ק, לטס גו חברים, ג'י ג'י בצ'ק, לטס גו, you are number one, לטס גו, ג'י ג'י בצ'ק. היי, מהקרדיטים אני עוד שנייה נשיג את מורטיס. יאללה חברים, בואו נעשה עוד סולו, אבל עכשיו אני רוצה להחליף לביט 8. יאללה חברים, בואו נעשה. אני רוצה לעשות דו רנדומלי וגם ברול בול. חברים, תרשמו לי למטה בתגובות האם אתם רוצים עוד סרטוני ברול סטארס בערוץ. אשמח מאוד לדעת את זה. בביט 8 יש יתרונות וחסרונות. היתרון הוא שיש לו דמג ממש ממש טוב, והחיסרון הוא שממש איטי ויכולים לתפוס. יש שם מישהו? אוי לא, הוא בא אליי. לא מאמין, אני וואן, אוקיי? הנה, אתם רואים, הוא מאוד איטי. הוא מאוד איטי. אוקיי, אבל ג'סי, גם לא כזאת, אימא לא. וואן? גם אני וואן. מה עשיתי אחי? אני... מה עשיתי? זה היה מהלך מאוד נכון. יש, אני קרה. נשארו עוד 4 שחקנים. אוקיי, יש פה מישהו? זה אל פרימו! אם אני הורג פה איתו, למה אני משחק איתו?
אוקיי, מקום שני, מכובד מאוד. ועוד מכובד מאוד. רמה 11, אין סרט. אלא חברים, בואו נעשה דורן נורמלי אחד. ובואו, ואפשר לסיים את הסרטון, יאללה חברים. דורן נורמלי, ונחריף לבאז. יאללה, נעשה לבאז, ממש אין. לשחק עם באז, קדימה. Stand back! Train professional here! Maybe my father is not going to be able to get the ball out of the way. No, mommy. Okay, okay. Any city. אין לי סיכוי. יאללה, תרגיע אותי, סופיה. תרגיע אותי. אני גרוע. או של מה? כן, אני כן. יאללה, סטוט או אסטר. יודעים מה, בשבילכם אני אעשה משחק אחד בברול בול עם ג'יני. אחי, מה אתה עושה? אתה גרוע? הוא גרוע. מינוס 3. מה? אחי, זה הכל באשמתך. יודעים מה, אני אקח את פרן, לא יקרה. לא. לא, נכנסתי לדוש הדאון. אז זה כבר מה... טוב, אז מה? לא משנה. נעשה משחק אחד בברול. בשבילכם. מאוד מעט לתתקור את הדעות שלכם בעצם. אוקיי, לשלי. שלי די טובה. אוקיי, למה ירית סתם? לא מאמין, כל התקווה עלייך שלי, או עליך, מתי. שש, חמש, ארבע, חמש, חיים אחד, ארבע. אני וואן. יאללה, בוא נעשה ברול בול. קדימה, משחק אחד בברול בול. קדימה, בוא. אוקיי, אתה בוא נתחיל. לא, אתה בוא לא אני, שאני מאוד אוהב לשחק כדורגל, ומאוד אוהב כדורגל בכללי, אז אני... רק דיברתי, 1-0. כדורגל. אוקיי, אני גרוע. חשתי שאני גרוע לכאן. אני גרוע בכללי! אני לא יכול לעשות גול. Yeah.
לא מאמין! יכולתי להרוג אותם ולעשות גול, אני לא מאמין! סרטון פרסטס הראשון שלי, שימו סאב אליי, תרשמו לערוץ ויאללה ביי.